כולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה איך בן אדם יכול לגלות למה הוא רוצה להרגיש טוב. מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת הסברתי שמי שרוצה להרגיש טוב באמת, כל מה שהוא צריך לעשות זה להיפטר מהרצון שלו להרגיש טוב. אם תפסיק לרצות להרגיש טוב, ממילא תרגיש טוב. כי אם אתה כבר לא רוצה יותר להרגיש טוב, אז איך אתה יכול להרגיש רע? אי אפשר להרגיש רע כשלא רוצים להרגיש טוב. אם בן אדם יצליח להיפטר מהרצון שלו להרגיש טוב, מזה שהוא כל הזמן מחפש יותר טוב ויותר טוב, אוטומטית הוא לא יוכל, א' כל הוא לא יוכל לסבול, כי אין אפשר לו לסבול, וב' כל הוא גם ירגיש טוב פנימי. איזה טוב הוא ירגיש? זו שאלה אחרת. אבל רע הוא בטוח לא ירגיש. והשאלה הנשאלת, ובעצם מה שאמרתי, זה שבן אדם צריך כל הזמן לשאול את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ואם בן אדם עושה את זה מספיק פעמים, הוא מגיע להבנה שהוא רוצה את מה שהוא רוצה כדי להרגיש טוב. והשאלה הנשאלת, טוב, ולמה בן אדם רוצה להרגיש טוב? ואני, לפני שאני אסביר את הדרך למצוא את התשובה לשאלה הזאת, אני אתן את התשובה. התשובה לשאלה, מי שישאל מספיק לעומק למה אני רוצה להרגיש טוב ויחקור עד לעומק הסופי, בסוף הוא יגיע להשתוות. מה זאת אומרת השתוות? הוא יבין שאין הבדל. הוא יצליח מבחינה סובייקטיבית שלו לחוות את המציאות. למה סובייקטיבית? כי זה בסופו של דבר צריך להיות אישי שלך. כי זה לא יעזור לך שיגידו לך שזאת האמת כל הזמן שאתה לא חווה אותה. אתה עצמך צריך לחוות אותה. בן אדם עצמו צריך לחוות את הדבר. ומי שיחקור לעומק, יגיע בסופו של דבר לחוויה סובייקטיבית. וטוב שכך שהיא סובייקטיבית. שלו את המציאות, בצורה כזאת שבה לא יהיה אצלו הבדל בין הרצון להרגיש טוב, לבין ההפך של זה. זאת אומרת, אם הרצון להרגיש טוב זה משהו אחד, ויש נגיד ההפך שלו זה אני לא רוצה להרגיש טוב, שניהם יראו לאדם באותו מידה. זאת אומרת, הטוב והרע, הרוצה והלא רוצה, היש רצון והאין רצון, כל הדברים האלה יראו לאדם כדבר אחד. זה קודם כל התשובה הסופית לאיפה האדם בסוף אמור להגיע. ואם הוא יגיע לשם, ממילא לא יהיה לו יותר בעיה, לא, ממילא העוקץ שיש ברצון להרגיש טוב ייעלם. כי אתה יכול להמשיך לרצות להרגיש טוב, רק שזה לא יהיה לך חסר זה שאתה לא מרגיש טוב. זה דבר מפוכו. אתה גם תרצה להרגיש יותר טוב, אבל גם לא יהיה חסר לך זה שאתה מרגיש יותר טוב. בכל מקרה, עכשיו השאלה זה איך מגיעים להבנה הזאת. איך מהשאלה שבן אדם שואל את עצמו, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, איך מזה הוא בסוף מגיע להשתוות של הטוב והרע. ואני אתן כמה כיווני מחשבה. כשרוצים לבדוק משהו מסוים, תמיד צריך לבדוק במה הוא תלוי. זאת אומרת, מה הוא אותו דבר שאלמלא הוא לא הייתה שאלה. וכשבן אדם שואל את עצמו למה אני רוצה להרגיש טוב, בעצם השאלה הפנימית יותר שהוא צריך לשאול את עצמו, זה למה בכלל אני רוצה משהו. זאת אומרת, נניח שלא היית רוצה להרגיש טוב, היית רוצה להרגיש רע. האם עדיין הייתה שאלה? כן, הייתה שאלה, ולמה אני בכלל רוצה? נניח שלא במקום להרגיש טוב אתה רוצה להרגיש רע, ולמה אני בכלל רוצה? אם לא היית רוצה בכלל, ממילא גם לא היית רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת שבמקום שבן אדם ישאל את עצמו למה אני רוצה להרגיש טוב, הוא צריך לשאול את עצמו למה בכלל אני רוצה, מאיפה בכלל באים הרצונות שלי. ובעצם כשהאדם מתמקד בלמה אני רוצה את מה שאני רוצה, והוא מגיע לאני רוצה, כי אני רוצה להרגיש טוב, הוא צריך לשאול את עצמו, כן, אבל למה בכלל אני רוצה? מה הסיבה שבכלל יש לי רצון עצמי? עכשיו, אוקיי, איפה מתקדמים מכאן ואילך? עכשיו יש פה כל מיני התקדמויות, כגון לדוגמה, במה תלוי זה שאני רוצה? זה שאני רוצה, זה תלוי בכך שאני קיים. אם לא הייתי קיים, לא הייתי רוצה. אני יכול להיות קיים בלי לרצות, אבל אני לא יכול לרצות בלי להיות קיים. זאת אומרת שהשאלה שצריכה להישאל זה למה בכלל אני קיים. ואם מישהו יתבונן בזה לעומק, הוא יגלה שעצם זה שאתה קיים, ואתה נפרד משאר הדברים שבמציאות, זה עצמו גורם לכך שאתה תרצה רצונות. ובעצם אתה רוצה לדעת למה יש לך רצונות? כי אתה קיים. מעצם זה שאתה קיים, זה גורם לכך שיהיה לך רצונות. כי זה שאתה קיים, אתה נפרד מהשלם, ובמילא אתה רוצה להרגיש טוב. מה זה נקרא להרגיש טוב? לחוות את השלם, לחזור להיות הדבר השלם. זאת אומרת, יש דבר שלם, שממנו אתה יצאת כחלק, ובגלל שאתה רק חלק, אז אתה רוצה להרגיש טוב. דיינו, אתה רוצה לחוות את השלמות, אתה רוצה לחזור אחורה לנקודה שמנה יצאת. ועכשיו נשאלת השאלה, למה בעצם אתה קיים? מה שאני בעצם מנסה להגיד זה לתת כל מיני פרספקטיבות שמהם בן אדם יכול להתקדם לגלות למה הוא רוצה להרגיש טוב. אז אמרנו, למה אתה רוצה להרגיש טוב? השאלה הפנימית יותר זה למה בכלל אתה רוצה. השאלה הפנימית יותר זה למה בכלל אתה קיים. והשאלה עכשיו הפנימית יותר, אוקיי, ואז בן אדם שואל את עצמו טוב, ולמה אני קיים? אז הוא אומר, כי יש איזה משהו שגורם לי להיות קיים. ועכשיו צריך לשאול כמה שאלות שצריך לבונן בהם. א', מה גורם לדבר ההוא להיות קיים? כי אם הוא לא היה קיים, אז המילה הוא לא היה יכול לגרום לי להיות קיים.
הכוח שגורם לי להיות קיים, הכוח שגורם לי לרצות את הרצונות, מה הסיבה שהוא עצמו קיים? ובן אדם שואל ושואל ושואל ושואל, ואז הוא בסוף מגיע לאיזו הבנה שיש איזה כוח ראשוני כלשהו, שהוא יציב, שהוא תמיד היה קיים, שאי אפשר לשאול עליו למה הוא קיים, כי הוא תמיד היה קיים. בסוף בן אדם מגיע לדבר הזה, ועכשיו השאלה הנשאלת היא זה בעצם, למה מאותו כוח נוצר ההשתנות? זאת אומרת, השאלה בעצם, אם נרצה לחדד את השאלה, השאלה למה אתה רוצה להרגיש טוב, היא בעצם ביטוי של השאלה איך נוצרה הנפרדות מתוך האחדות, איך נוצר העולם, איך נוצרו השינויים בעולם. אם הכל עשוי מאותו חומר, מי שיתבונן לעומק יראה שכל הדברים בעולם, בעולם עשויים מאותו אנרגיה, מאותו חומר, מאותו ישות, מאותו עניין. בסופו של דבר הכל מתנקז לאותו מקום, הכל נמצא בתוך מקום וזמן, והמקום והזמן עצמם גם הם עשויים מדבר אחד. והשאלה היא, אם בבסיס יש דבר אחד, אז איך מדבר אחד נוצרו שינויים? זאת בעצם השאלה הבסיסית. כי ברגע שיש דבר אחד שנוצרו מן השינויים, אוטומטית השינויים נפרדים מהאחדות, וכשהם נפרדים מהאחדות אוטומטית יש להם ישות ויש להם רצון, ויש להם רצון להרגיש טוב, וגם מהרצון הזה כל הזמן נוצרים רצונות. יש בזה המון המון דברים, אבל מה שאני בעצם בא, מה שאני רוצה לחדד במה שאני מדבר עכשיו, שהתשובה לשאלה למה אתה רוצה רצון כלשהו היא תמונה בשאלה למה קיים בכלל שינויים בעולם. זאת אומרת, מי שיצליח להבין למה העולם קיים, כי גם זה שקיים עולם, גם זה שקיימת מציאות, גם זה שקיים מקומות שונים, גם זה שקיים זמנים שונים, מי שיצליח להבין איך זה קיים, הוא במילא יבין גם כלמה הרצון העצמי שלו קיים, ולמה הוא רוצה להרגיש טוב, ולמה הוא בכלל רוצה את הרצונות שלו, ולמה פעם אחת הוא רוצה ככה ופעם הוא רוצה אחרת. מה שבעצם באתי לחדד או לחדש כאן או להבהיר כאן, שהתשובה לשאלה למה אתה רוצה את הרצון שלך היא נמצאת עמוק עמוק בתוך התשובה לשאלה למה בכלל המציאות שלנו קיימת. כי הרצון של האדם הוא רק ביטוי, הוא רק אירוע בתוך המציאות. זאת אומרת, לו יצויר שהיינו לוקחים את כל האירועים שבמציאות ומקרינים אותם כמו בסרט, לוקחים פרוג'קטור, מקרינים את כל האירועים שבמציאות, מקרינים את הכל, הרצון של האדם, החיים שלו, הישות שלו, ההוויה שלו, התחושות שלו, הרגשות שלו, זה הכל רק אירועים, אותת אירועים בתוך תהליך כללי. ומי שרוצה לגלות למה בכלל יש לו רצונות, הוא בעצם צריך לגלות למה בכלל קיים התהליך, למה התהליך עצמו בכלל קיים, למה בכלל קיימת המציאות, למה בכלל קיימת המציאות. אם תגלה, ומה שאני בעצם בא לומר, אם תגלה למה קיימת המציאות, ממילא תגלה אחר כך למה אתה קיים, ולמה קיים לך רצון, ולמה קיים לך רצון להרגיש טוב, ולמה הרצון להרגיש טוב בא לידי ביטוי כל פעם בצורה אחרת. אבל מה שזה ייתן, שכאשר אתה תרצה משהו מסוים, כאשר אתה תרצה דבר, אתה תמיד תקשר אותו לשורשו, אתה תבין איך הוא מחובר לנקודת ההתחלה, שבפרספקטיבה הפנימית ביותר, הראשונה ביותר, מהמקום שבו לא היה שום דבר עדיין, שם לא היה בכלל הבדל בין רוצה ללא רוצה, ואז בעצם הבן אדם יראה את ההתגלמות של האחדות שיש בתוך הנפרדות. זאת אומרת, האדם יצליח לחוות אחדות בתוך עולם של נפרדות ושל שינויים. ונסכם, העניין הוא פשוט, מי שרוצה להרגיש טוב צריך להבין את עצמו, ולהבין את עצמך השלב א' זה תנסה להבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך. איך תבין את זה? פשוט תשאל למה אני רוצה, ולמה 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 ולמה, עד שתגיע לסיבה הראשונה, למה בכלל אתה קיים, למה בכלל המציאות קיימת. ומה שבעצם חידשתי כאן או חידדתי, שהתשובה לשאלה למה בן אדם רוצה להרגיש טוב היא תמונה בתשובה לשאלה למה בכלל קיימת המציאות. כי יש מציאות שבתוכה אתה רוצה להרגיש טוב, ואם לא תבין למה קיימת המציאות גם לא תצליח להבין למה אתה רוצה להרגיש טוב. לכן אדם צריך לנסות להתמקד למה, דרך השאלה למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה, אתה אמור דרך זה לנסות להבין בסוף למה בכלל המציאות קיימת, למה בכלל הרצון קיים, למה בכלל הישות שלך קיימת, למה בכלל קיים משהו. על זה שבן אדם מתמקד בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מצליח להשיג את האחדות המיוחדת, והוא חווה אותה באופן אישי ממש. נשאל לכולם המשך יום של אחדות פנימית ובשלמות. תודה.